ברוכות הבאות וברוכים הבאים לשיעור המבוא בקורס מבוא לסוציולוגיה של החינוך. בהרצאה הזו אני אסביר מהו תחום הידע שנקרא סוציולוגיה, במה הוא נבחן מתחומי ידע אחרים, מה בודקים בו ומה לא בודקים בו. אני מאחלת לכם ולכן האזנה נעימה ומזמינה אתכם לעשות את השאלות לבחינה עצמית שנמצאות מתחת להרצאה כדי לבדוק האם הדברים הובנו והופנמו. כמו כן אני מזכירה שהדברים שכאן לא מהווים תחליף לנוכחות בשיעור ואין פה התחייבות שהם מכסים את כל מה שנאמר בשיעור, אלא אם כן נאמר במפורש שזה המצב, שההרצאה הזאת מחליפה נוכחות בכיתה. ובכן, אנחנו בשיעור סוציולוגיה. סוציולוגיה זו מילה שמורכבת משתי מילים, סוציו ולוגיה, חברה ומדע. הסוציולוגיה היא מדע החברה. פירוש הדבר שבתחום הידע שנקרא סוציולוגיה, אנחנו חוקרות או חוקרים את ההשפעה של תהליכים חברתיים או של התנהגות בני אדם שנמצאים בחברתנו עלינו. זאת אומרת, אנחנו בודקות ובודקים את ההתנהגות האנושית דרך השאלה כיצד משפיעים עליה תהליכים חברתיים או כיצד משפיעה על התנהגות של אדם אחד, התנהגות של אנשים אחרים שנמצאים בסביבתו. אנחנו בודקים את הסוגיות האלו באופן מדעי. כלומר, אנחנו מסתמכות ומסתמכים על נתונים אמפיריים. אנחנו שואלות ושואלים שאלות שניתן לאשש או להפריך אותם באופן אמפירי. פירוש הדבר הוא שאנחנו במסגרת תחום הידע שנקרא סוציולוגיה, טוענות או טוענים, רק טענות שאנחנו יכולות ויכולים לאשש או להפריך תוך הסתמכות על ניסיון החושים. למשל, כאשר אני טוענת, הבית הזה מאוד יפה, זו לא טענה שאני יכולה לאשש או להפריך בעזרת חמשת החושים שלי, כי אני לא יכולה לראות או להריח או לשמוע או למשש את היופי. מה שאני כן יכולה לבדוק באופן מדעי זה האם אנשים חושבים שהבית הזה יפה. אני יכולה ללכת ולעמוד ליד הבית ולשאול אנשים עוברי אורח שעוברים ליד הבית, סליחה אדוני, סליחה גברתי, האם הבית הזה יפה בעינייך? האם הבית הזה יפה בעיניך? במחקר המדעי אנחנו מנסות או מנסים למצוא חוקיות באותו התחום שאותו אנחנו חוקרות וחוקרים. במדע החברה אנחנו מניחות או מניחים שההתנהגות האנושית, עד כמה שהיא בעלת שונות גדולה בין אדם לאדם או בין חברה לחברה, עדיין היא מודרכת על ידי חוקיות. יש כללים שמתנים את ההתנהגות החברתית שלנו וגורמים לנו להתנהג באופן מסוים ולא באופן אחר. כך זה כאשר אנחנו פועלים בקבוצות, אתם יכולות ויכולים לראות פה את התמונות ברקע, פה אין שאלה בכלל, הצבעים של הבגדים, הגזרה של הבגדים, האופן שבו ניצבים האנשים או ניצבות המכוניות זו מול זו וזה מול זה, מותנה כמובן על ידי החוקים של המשחק שאותו הם משחקים. אבל גם כאשר אנחנו צופות וצופים בפרט שמדבר או מתנהג אל מול קהל, אנחנו עדיין יכולות ויכולים לזהות חוקיות חברתית. כמובן שאנחנו יכולות ויכולים גם להבין את הכללים הנפשיים למשל שמשפיעים על אדם מסוים להתנהג בצורה מסוימת. אבל אז אנחנו לא בתחום של הסוציולוגיה, אנחנו בתחום של הפסיכולוגיה. אנחנו יכולות ויכולים גם להבין השפעות מוטוריות או רפואיות שמתנות התנהגות של אדם או את התנוחה שלו, אבל אז אנחנו לא בתחום של הסוציולוגיה, אנחנו בתחום הרפואה. בסוציולוגיה אנחנו נבחן מהם הגורמים החברתיים שגורמים לאדם להתנהג בצורה מסוימת או להתייצב בפוזיציה מסוימת כאשר הוא נמצא בחברה. אנחנו יודעות היום או יודעים למשל שגם המעשים הקיצוניים ביותר שאנחנו מכירות ומכירים במישור הבינלאומי או בחדרי החדרים של בתי הכלא, יש תנאים חברתיים
שהופכים אותם לאפשריים. גם כאשר אנחנו יושבות לנו ככה בכיסא או יושבים וחושבים וואי וואי איך יכול אדם להגיע למצב שהוא עושה מעשים כל כך נוראים, התשובה היא מתחום הסוציולוגיה שיש תנאים חברתיים שמאפשרים פעולה קיצונית של אנשים שבדרך כלל הם אנשים רגילים לחלוטין. גם אם נסתכל למשל על הפעולה הזו של חריטה על הגוף, על גוף עירום שנראה לא טוב במונחים השגורים שלנו, של ייצוגי הגוף, של ויקי קנפו, ייתכן שנמצא את עצמנו יושבים ואומרים, אוי, היא מטורפת לגמרי, מה היא עושה? האמירה היא משוגעת או השתגעה או היא מטורפת, אלו אמירה ששייכת לתחום הפסיכולוגיה. היא מתייחסת למצב הנפשי של האדם, אלא שאם נבין את הרקע החברתי למעשה, נבין שאין פה טירוף אלא אמירה. אם נבין את האופן שבו אנשים מתייחסים בחברה שלנו בתחילת המאה ה-21 או בסוף המאה ה-20 אל הגוף, איך הם עושים בו שימוש כדי להביע עמדה פוליטית או מסוג אחר, איך הם מתייחסים אל הגוף או איך הם משתמשים בו כדי לומר אמירה, מה קורה בתחום האומנות לשימוש בגוף ואיך היוצא בזה, אז אנחנו יכולות ויכולים להבין את מה שעושה ויקי קנפו כאישה פרטית כאשר היא חורטת על הגוף שלה ומציגה אותו לראווה. את הפעולה הזאת אנחנו יכולות ויכולים להגיד, להבין